אם כן, אנחנו עוסקים בדיבורים של מצווה. כותב הפלא יועץ, מצווה לענות ברוך הוא וברוך שמו ואמנים, ויש שמי רבה וקדושה וברוך הוא כתיקונם בשפה ברורה ובכוונת הלב. ככה כותב הפלא יועץ. הגמרא שדנה בסוגיה הזאת, איך להגיד אמן, איך להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד וכולי, אז הוא אומר את הגמרא שהשכר על הדבר הזה הוא אדיר, אדיר. מי שרוצה להיות כאן בגן עדן, ירים את ה... רק שניים, שלושה. ממש בגן עדן, לא סתם. אני מצטט את הגמרא, זה לא, זה דברים נכונים דרך, אני אסביר את זה מדוע. הוא אומר, אמר יש לקיש, בגמרא ברכות קופיית, אמר יש לקיש, כל העונה אמן בכל כוחו, פותחים לו שערי גן עדן. פותחים לו שערי גן עדן. שנאמר, פיתחו שערים, ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. מה זה שומר אמונים? אומרת הגמרא, אל תקרא שומר אמונים, אלא שומרים אמן. שואלת הגמרא, מה היה אמן? מה זה אמן? מה הכוונה? כשאדם אומר אמן, למה הוא צריך להתכוון? אמר רבי חנינה, כל מלך נאמן, ראשי תיבות א' מ' נ', כל מלך נאמן. וכשאדם אומר את זה עם כל, בכל הכוחו, בכל זה, אז כשהוא אומר את הדבר הזה, עם המלווה במחשבה כמובן, ובכוונה מה זה כל מלך נאמן, פותחים לו שערי גן עדן. אני לא יודע מישהו פעם היה כאן בגן עדן, אני זוכר אותך, אני ראיתי אותך פעם, ולא היה לך פאות. גדלו הפאות מאז. באופן כללי, אני אומר, יש מדרגות בגן עדן. באופן כללי, מקום טוב. גן עדן זה מקום טוב, לכל הדעות, ככה בתורה. אדם הראשון, וניחהו בגן עדן כתוב, את האדם הראשון. עכשיו, מה זה פותחים לו שער גן עדן? פותחים לו את אותו שער שמקום טוב, כמו גן עדן. מקום טוב, פשוט טוב טוב. למה? כי אדם שאומר אמן, הוא מבטא את האמונה בביטחון. כשאדם יש לו ביטחון, כן מלך נאמן, הוא נאמן. מה זה נאמן? הוא מקיים את כל מה שהוא הבטיח, כן או לא? אבל לא רק הוא נענע בראש. אתה מאמין באמונה שלמה שהאלוקים עושה רק טוב, בביטחון, לא בספקנות כזאת או אחרת. פתאום אתה רואה העולם טוב, אתה רואה, פותחים לו שערי גן עדן. לכן באמת, צריך מאוד מאוד, כשאדם מתפלל, הוא מברך, הוא עונים אמן, לומר את זה באמת. לומר אמן מכל הכוונות. מילה שראיתי את הספר של הרב ציודה, זכר צדיק לברכה, שהוא לא פעם היה גוער בתלמידים, שבזמן התפילה היו עוסקים בדברים אחרים, לומדים, ובכלל שוכחים להגיד אמן. פתאום לא מרגישים, כן אומרים, לא אומרים. והפסידו את גן עדן. חבל. זה מה שהפלא יועץ אומר. צריך לומר את האמן, וגם ברוך, אבל זה נושא בפני עצמו, להגיד את האמן בכוונה, פשוט, אנחנו מאמינים בך אלוקים, שאתה עושה רק טוב. באמת מאמינים. אמן זה גם באמת. כן, מבטיחים לך שערי גן עדן. איפה גן עדן? מכון מאיר, תגידו לתקה. נכון או לא? למה אתם אומרים בכוונה אמן? מי שלא יגיד אמן, אוי ואבוי לו. לא.